אתה יודע, אני לא זוכרת הרבה מאותו יום. כל מה שיש לי זה חתיכות של זמן. זה אחד? אני בקושי מכירה את הבן אדם, רק יודעת שכל היום אני מחפשת תירוצים להתקשר אליו. היית מחוסרת הכרה משהו כמו 7 דקות. חווית מוות קליני. גלי, אין תשובות למה שאת מחפשת. למה אתה פשוט לא מספר לי מה קרה? ממה אתה מפחד? מה אתה מפחד? אמרו לי שכשהוציאו אותי הייתי כבר חצי מתה. מישהו שם החליט שלא מגיע לי ללכת. 7 דקות הוא התעקש עליי. 7 דקות.